סקול אוף לייף, רגע, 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 בואו נראה קטע. כבר? כן. יפה. מה הסיבה לזה שיש כל כך הרבה אנשים לא מאושרים סביבנו? אנשים סובלים. תראי, זה מתחיל משירי הארץ שמשמיעים לנו כשאנחנו ילדים קטנים, זה ממשיך בגן ובבית ספר. התחרותיות, ההשוואתיות, הביקורתיות, השיבוטיות, התקשורת. הם מייצרים אצלנו ערוץ של תודעת סבל במוח, בלי שאנחנו בכלל שמים לב לזה. אבל איך באמת בן אדם יכול לבחור את זה? אושר, מה זה? קונים את זה במכולת? לא, לא קונים את זה במכולת, לומדים את זה ומתרגלים את זה. לפחות בהתחלה, אחר כך זה הופך להיות דרך חיים. זה מדהים איך לא מלמדים את החיים בשום בית ספר. אף אחד. וזה לא רק בשום בית ספר. גם לא מלמדים את החיים ביום-יום בבית באופן טבעי. וללמד את החיים זה הדברים הכי אלמנטריים. כולנו רוצים אהבה, כולנו רוצים להיות מאושרים, כולנו רוצים לדעת להתמודד עם הפאקינג לחצים שיש לנו בחיים, רוצים לדעת לאזן את החיים, כולנו רוצים... אבל אמא לא יושבת עם הבן שלך, שלה בגיל 14, ואומרת לו, בוא ילדי הקט, אני אלמד אותך. איך לשמר אהבה? לא, זה בכלל לא נמצא בתודעה שלנו. אנחנו לא מלמדים כאלה דברים, כי נדמה לנו שכל אחד צריך לעבור את המסלול שלו, ולכל אחד יש את הפתרון. ואיך בכלל למצוא אהבה? ועוד יותר, מאיפה התחיל אצלי כל הדבר הזה? מאיזה שיעור אחד בלונדון, שסיפרו לי עליו, אני אפילו לא הייתי. אתם יודעים, אני פוגשת מלא אנשים שלא יוצאים מהבית. הם קמים בבוקר, יוצאים לעבודה, ובערב חוזרים מהעבודה. מתים לצאת. הם לא מסוגלים. למה? כי הם פחדים שישאלו אותם שאלות. הם מפחדים שמישהו ירצה לנהל איתם שיחה. עד בכך. הם לא מסוגלים לנהל, וזה אחד השיעורים הכי חזקים שיש בלונדון. איך לנהל שיחה? איך לנהל מינגלינג? זה אפילו לא חייב להיות שיחה. ובישראל זה הפך להיות באדפטציה הישראלית. אבל תגידי, הסיפור הזה שאתה אומר, סקול אוף לייף, וכל הסיפור, תכף תרחיבי על זה, זה לא מה שנקרא קואוצ'ינג בעצם? זה לא... ממש לא. לא, זה לא אחד על אחד. זה כמו, תשמע, זה לא אחד על אחד, אבל זה... קואוצ'ינג זאת מילה בעיניי נורא נורא רחבה. כמעט כל מה שאנחנו עושים היום זה סוג של קואוצ'ינג. אז זה כמו הנוירולוגיה, כן? סכיזופרניה ופרקינסון, זה זרמים בנוירולוגיה בסופו של דבר. זה זרם בקואוצ'ינג. אהבתי את האנלוגיה. מכיוון שבן אדם בוחר סוג של בילוי. עכשיו, הבילוי הזה יותר זול מקואוצ'ינג, so called, כי אתה יוצא לשלוש שעות. בואי נצטרך מה זה על זה, אני לא חושב שבדיוק הבנו. מה זה? סקול אוף לייף. סקול אוף לייף זה בית ספר לחיים שהוקם על ידי אלן דה בוטון, שהוא פילוסוף עכשווי מודרני ב-2008. מאז אנחנו כבר הסניף ה-15 בכל העולם. מה שמייחד את הדבר הזה, אלן דה בוטון קם ואמר, אני רוצה לתת לאנשים תשובות על החיים. ושהתשובות האלה לא ייכנסו דיפ, כאילו, לא לחפור להם, אלא לתת להם את זה דרך חוויה. לתת להם את זה דרך תרבות, דרך אומנות, דרך אינטליגנציה, אז דרך מהות. אז בעצם מגיעים לשיעורים פרונטליים. רגע, אני מספרת לך. כן. והוא בנה מערכת שיעורים מדהימה. הוא התחיל מ-10 שיעורים, היום זה כבר אצלו יש 25 שיעורים, אצלי יש 15 שיעורים. אפילו יש, אצלו יש איזשהו שיעור של איך למות. איך להתמודד עם מוות. מדהים. איך לקיים יחסי מין. זה עדיין לא נמצא בארץ. אצלנו בארץ יש איך לשמר אהבה, איך לתקשר טוב יותר באהבה, איך להישאר רגוע. ומי מעביר את כל השיעורים האלה? מורים נפלאים, רובם מטפלים, או מטפלים שבאים מהתחום של המשחק, דוקטורנטים, יזמים. יש לנו שיעור שנקרא איך להיות יזם, שזה שיעור מדהים. כי מה זה איך להיות יזם? נכון, כשאני אומרת לך, דני, למה אתה לא יזם? אתה תגיד לי, לא, אין לי מיליונים, אני חייב לגייס. לא אנחנו, חייב. כדי להיות יזם, כולם חושבים שהם חייבים מיליונים. מישהו המציא גם את הנייר של הבזוקה הזאת, גם יזמות. והוא לא צריך מיליונים בשביל זה. כמעט כל מה שיש לי עדנו, יזמות זה משהו של החלטה פנימית. זה, עכשיו, עוד דבר שנורא חשוב לי להגיד על ה-School of Life. אחד הדברים שיפה שם, א', הכיתות מוגבלות ל-30 איש. מצוין. לא עוברים את ה-30 איש כדי שתהיה תקשורת. וזה מספר שיעורים? זה 3 שעות שמתחילות במינגלינג, אחר כך שעה של הרצאה שמביאה המון תוכן, ובסוף, בשעה האחרונה זה משחקים, זה אינטראקציה. אז איך אנחנו מגיעים אליכם? כי השעה 9? נכנסים ל-School of Life בעברית. בעברית. ישראל. ונרשמים, זה לא יקר, זה תנאים מדהים. והיום ב-10 וחצי בבוקר, יש רעיון עם גל חובסקי, שמראיין את ליאור אשכנזי. על החיים. מרתק, גם אני אהיה שם. צופית, תודה רבה. כיף שאת פה. זה כיף שאירחתם אותי. ואנחנו נבוא בבקר.